אבל מדויד נראה תחילה את התמונות. הנה שני המחבלים מוקפים בעיגולים האדומים, מסתתרים בתוך שיח. החיילים בעיגולים הכחולים מתקדמים בלי לדעת שהם כל כך קרובים למחבלים. והנה המחבל הראשון מבחין בחיילים, הוא פותח באש, לא פוגע. שני הקצינים רצים מיד להסתערות, שאר החיילים יורדים במקום. הקצינים מסתערים והורגים מחבל אחד, בינתיים הם לא מזהים את המחבל השני. המחבל השני זורק רימון שמתפוצץ אבל לא פוגע. ואז מסתערים אליו שני הקצינים, המחבל מספיק לזרוק רימון נוסף, ואז שימו לב מה עושה המ"פ. הוא מרים את המחבל מן השיח ומשתמש בו כמגן אנושי מפני הרימון שזרק. הפיצוץ הורג את המחבל, אבל לא את הקצין. בואו נראה שוב את הקטע הזה. הקצין רואה את המחבל, רץ לעברו, המחבל משליך רימון, ואז פשוט בשתי ידיים הקצין מרים את המחבל באוויר, משתמש בגופו של המחבל כמגן מפני הרימון שמתפוצץ. ההתקלות מסתיימת עם פציעה קלה של המ"פ ועם שני מחבלים הרוגים.